חזרנו אליכם. כאילו לא מספיקות תחושות האשמה שיש גם ככה להורים, באה חנית פילניק וטוענת שהכל, כל מה שקשור לילד שלכם, אם זה בעיה פיזית או נפשית, הכל זה בגללכם. אבל בכל זאת יש משהו מעודד. אתם גם יכולים לתקן, והיא פיתחה שיטת ריפוי שנקראת הורים מרפאים, ועליה אנחנו הולכים לדבר עכשיו. שלום, חנית. שלום. ככה להטיל את כל האשמה על ההורים? זהו, זה לא ממש אשמה. זה נשמע ככה, וזה לא אשמה. זה יכולת טבעית שקיימת בהורה, ובעצם נמצאת לידינו, ולקחתי אותה והפכתי אותה לשפה. אני רוצה להתחיל קודם כל ולהגיד לך, אורי, שיש הרבה דברים שהם דומים לנו. שגם אבי נפטר כשהייתי שהוא היה בן 32, אני הייתי בת 8 חודשים. ואני חושבת שזה אחת הסיבות למה שאני עושה היום. בעצם הרגישות שיש לי לסבל של תינוקות, לילדים, כשילד יכול להיות בן 8 חודשים וילד יכול להיות גם בן 40 שסובל. אבל את חושבת שממש הרגשת את מותו בגיל כל כך צעיר? קודם כל, בוודאי, כי אמא שלי חוותה את הטראומה וזה עובר אליי. וזה בעצם מה שאני פיתחתי. שחוויות שהיו אצל ההורים יכולים לעבור לילדים שלהם. כי הרי ילדים זה בעצם רדאר. אנחנו רואים את זה בהמון סיטואציות. כשאנחנו עצובים, מנסים להסתיר מהם, הרי הם קולטים אותנו. גם כשאנחנו כועסים, הם בסופו של דבר מרגישים את זה, והרבה פעמים מייחסים את זה לעצמם, למרות שזה לא קשור אליהם. אז את אומרת, בטח ובטח טראומות של אובדן, של מוות, או טרגדיות אחרות, גם אם מדובר בתינוק קטן, הוא ירגיש. הוא יונק את זה. יונק את זה. הוא יונק את זה. כאילו זה זורם בחלב? בטח זה זורם בחלב, כמו כל דבר, את יודעת, אם המיניקה אומרים שהיא אחת עם הילד. אבל זה מעבר לזה, גם אם במקרה שלי היא העניקה אותי ונאלצה להפסיק להעניק אותי. אבל אני מדברת על מצב שבו זה עובר לילדים בלי מילים. החוויה של ההורה יכולה לעבור, ואני אתן דוגמאות, זה כמו גז, אני אומרת, שכל הורה יש לו גז אישי שלו. כתוצאה מהעבר שלו. חוויות שהוא חווה מהרגע שהוא הושרש ברחם, ועד ליום שהוא נמצא היום. כן. והגז הזה הוא ללא ריח, הוא נודף, והוא משפיע על הסביבה שלך. הילדים, כמו שאת אומרת, הם כמו רדאר. הם סופגים את מי שאנחנו, אין להם הגנות. כדי שאנחנו נרגיש משהו, צריך לפגוע בנו חזק. הוא צריך לעבור תאונת דרכים כדי להקשיב לעצמו מבפנים, כדי להוציא את הפוטנציאל העמוק שלו. ילד, הוא רגיש למי שאנחנו, והוא פשוט סופג את החוויות שהיו לנו בעבר. אז כשילד יש לו בעיה חברתית, או חלילה איזושהי בעיה פיזית, את אומרת שזה תוצאה ישירה של מה שהוא ספג מההורה שלו? כן, אני אסביר את זה. אני אסביר משהו לפני זה, מה זה בכלל להיות הורה מרפא, שיבינו למה אני מתכוונת. שני דברים, אחד זה מה זה הורה מרפא, ואיך זה יכול להיות שאתה מרפא את הילדים שלך ולא עברת בית ספר לרפואה. במיוחד כשיושב פה רופא לידי. אז ככה, קודם כל, הורה מרפא מבחינתי זה הורה שמבין ויודע את ההשפעה שיש לו על הילדים שלו, מהרגע שהם מושרשים ברחם ועד ליום שהם עוזבים את העולם. הורה מרפא זה הורה שלוקח אחריות מלאה על החיים שלו, ומנקה את עצמו, כי הוא יודע שכשהוא ינקה את עצמו, הוא בעצם ימנע הרבה סבל, יקל על סבל שקיים ואפילו ירפא. ומדובר על כל סוגי הסבל. יכול להיות סבל רגשי, כמו שאת אומרת, ילד מנודה חברתית. זה יכול להיות ילד עם בעיה פיזית, דלקות ריאות. יכול להיות ילדה בת 35 שרוצה להיכנס להיריון ולא נכנסת להיריון. וזה קשור לאמא שלה? זה קשור במידה מסוימת לאמא שלה. כן. את נתקלת באישה כזאת? הרבה נשים כאלה. ולמה? כי מה האמא העבירה לה? ניתן דוגמאות קצת יותר מוחשיות. קודם כל, להבין למה אני מתכוונת. מבחינתי, אני מחלקת את העולם לעולם הסיבות ועולם התוצאות. עולם התוצאה זה כמו פריחה, זה כמו אישה שלא נכנסה להיריון, זה נשירת שיער, זה גידול סרטני. זה עולם התוצאות, מה שאנחנו יכולים לחוש אותו ולהבחן אותו. או שאדם אומר, אני מרגיש שכואבת לי הבטן. כן. אפילו אם לא מאבחנים אותו, כואבת לו הבטן, או כואב לו הראש. זה עולם התוצאות. אז אני אומרת, לכל תוצאה קרה משהו לפני זה, הייתה סיבה. והסיבה היא בעצם בגוף האנרגטי. מה זה הגוף האנרגטי? זה הגוף של עולם הסיבות שלנו. זה גוף שבו שמורות הטראומות של בני אדם. אם זה אובדן בשביל שנינו שאבי נפטר בגיל מסוים. זה לא נעלם. קרה משהו, זה לא נעלם מהאוויר. זה יושב בתוך התאים. זה יושב בזיכרון הפנימי של הגוף. אני קוראת לזה תורשה אנרגטית. זה יכול להיות מפולת כלכלית, זה יכול להיות הפלה, זה יכול להיות בלידה שלי שקרה משהו, זה יכול להיות שאבי נפטר, זה אובדן, זה יכול להיות אהבה נכזבת. זאת אומרת, כל זה עולם הסיבות.
וזאת אנרגיה בעצם שהצטברה בתוך הגוף, וכיום היא גורמת לסבל, לתוצאה שאנחנו מאבחנים אותה כמו דלקת באוזן. כן. אז כשאני מלמדת הורים, אני מלמדת אותם שיטה שהיא בעצם חוכמה קדומה. בעבר לא היו מאבחנים דלקת ריאות. בעבר אני אומרת, תקחי ימי התנ"ך, לא משנה, תקופות עתיקות יותר. הם היו יודעים שיש כאב בחזה. זאת אומרת שאיזושהי אנרגיה הצטברה, היא קיבלה איזושהי צורה, והיום היא גורמת לכאב. ומה שצריך זה ללמוד לנקות את זה החוצה. איך? איך? אני מלמדת. אם זה בספר המתנה, או בשיטת הריפוי, אני מלמדת הורים לנקות את עצמם. תתני לי רגע את הספר, שאני אוכל להראות אותו למי שרוצה לקרוא יותר לעומק. זה גם ספר וגם דיסק. הנה, שמתארים את זה בינתיים, כשהמצלמה מצלמת, תמיר, אתה בתור רופא, מה אתה יכול להגיד על תיאוריה כזאת? כי אני פגשתי הרבה נשים, למשל, שחלו בסרטן השד, ואמרו להם, תנסו לחשוב מה אתם שמרתם בבטן, או בחזה, או דברים שלא אמרתם, שרציתם להגיד ולא אמרתם, וזה הצטבר והפך לגידול. וזה יצר איזה סוג של תרעומת. לא רק שהיא עוברת את הסבל של הכימותרפיה והקרנות, גם מטילים עליה את האשמה לגידול הזה. ברור שהיא לא אשמה בגידול. אבל מה שכן, אנחנו יודעים שגידול מתפתח מסיבות שחלקן לא ידועות, חלקן גנטיות, אבל חלקן לא ידועות. ולכן אני לא יכול לשלול את האפשרות שאיזשהן השפעות פסיכולוגיות, נפשיות, טראומות שהיא עברה, הכל ביחד גרם להופעה של גידול או מחלה אחרת. כלומר, יש חלק מהדברים שאנחנו לא יודעים מה הם. אז יכול להיות שזה חלק מההסבר. מה שברור זה שקיימים מחקרים מאוד מאוד חותכים על הקשר בין למשל סטרס, מתח, לבין מצב בריאותי. אז למה שלא יהיה קשר בין סטרס שילד עובר בגיל 8 חודשים, או איזשהו מתח אחר אפילו נגרם על ידי אהבה נכזבת, לבין המצב הבריאותי שלו. הרפואה עוד לא הוכיחה את זה, אבל מאוד מאוד ייתכן. אני יכולה לתאר את זה בדוגמאות שזה קצת יותר מוחשי. קודם כל 12 שנה אני מרפאה אנשים. אני אתן מספר דוגמאות להמחיש את ההשפעה של הורים על חיי הילדים שלהם. בואו ניקח דוגמה הכי פשוטה, שיש אישה שמניקה את הילדה שלה 3 שבועות, ואז היא מתקשרת, היא אומרת, תקשיבי, אני בשבוע וחצי בבעיה, הילדה לא רוצה לנוק יותר, היא מסובבת את הראש, אבל היא גם לא לוקחת בקבוק, והיא מתחילה לרדת במשקל. אני מבצעת התבוננות על הגוף האנרגטי בעולם הסיבות, על התינוקת הקטנה בת 3 שבועות. והיא משתפת אותי באופן טלפתי, שהיא דואגת לאמא שלה. היא לא רוצה להעמיס על אמא שלה. אמא שלה רוצה לחזור לעבודה. רגע, פה נכנסת איתי רובד אחד יותר עמוק. זה הרובד העמוק יותר. זה בעצם, כמו שהוא יודע להקשיב כבר לקול הפנימי שלו, אני יודעת להקשיב לשלי, וכמובן לילדים אחרים, כי אם אני מסוגלת לשמוע את עצמי, אני יכולה לשמוע גם אחרים. אני יוצאת עיניים, מתבוננת על התינוקת הזאת, היא לא לידי, אני לא מכירה אותה, והיא משתפת אותי בחוויה מה קורה עם אמא שלה. אין פה מה לרפא, אני מפסיקה את הטיפול ואני מתקשרת לאמא ושואלת אותה, האם את רוצה לחזור לעבודה? אז היא אומרת, תראי, זה מחשבות שלי ביני לבין עצמי, שאני כבר האמת, כבר לפני שבועיים רק ילדתי ויש דברים שעוד לא סגרתי אותם בעסק ואני רוצה לחזור לעבוד. אבל אני אקח את התינוקת איתי, זה לא שאני לא אקח אותה. זה לא שאני אפסיק להעניק אותה. אני אומרת לה, כן, אבל זה מפריע לילדה כי היא רוצה בעצם לשמור עלייך. ומה שנכון לך, היא רוצה שאת תעשי. ואז היא בעצם מפסיקה לנוק. תיקון של האם את עצמה, שיחה עם עצמה וניקיון בתוך התהליך שזה בסדר. מה זה ניקיון? זאת אומרת, החלטה של לא לחזור לעבודה ופתאום הילדה חזרה לנוק? מאוד פשוט, כן. מה זה החלטה? זו החלטה פנימית, זאת אומרת שהיא מבינה שהיא משפיעה, כי אחרת איך אני יכולה לדעת? האמא לא סיפרה לי את זה. אז כשאת מאמתת עם אדם דבר שהוא חושב בתוך עצמו, הוא מרגיש בתוך עצמו והוא מסוגל לתקן את זה, בכלים פשוטים, כמו שיחה עם עצמך, או תלכי למישהי ותדברי איתה על הנושא הזה, או תקחי יום אחד ותסגרי את כל הנושא בעבודה ותחזרי ותהיי עם הילדה, שזה נותן לך שלווה פנימית בתוך עצמך, זה עובר לילד. אחרי יום הילדה המשיכה לנוק. מוזר. זה דוגמה קטנה. עם הצלחה. זה דוגמה קטנה. זה דוגמה קטנה. דוגמה נוספת, זה מי שמגיעה עם כאב בבית החזה, היא חוותה גידול סרטני בעבר, היא אומרת, תשמעי, אבל עדיין כואב לי, אני מפחדת שזה יחזור, ומתחיל להיות לי כאבים שהיו לי בעבר. ואז אני אומרת לה, אוקיי, בואו נעשה התבוננות. אני מתבוננת על הגוף האנרגטי שלה, ואני יכולה לראות, זה לא אני יכולה, מה ראיתי? אני רואה את ההורים שלה יושבים, אחד כאן, האמא כאן, האבא כאן, והם רחוקים אחד מהשני. משהו מפריד ביניהם. ואני רואה אותה בגיל 13 עומדת לידם. עכשיו, אני רואה את זה כמו שאני רואה אותך. אני רואה את החוויה שהתרחשה בעבר. ואז אני אומרת,
אני מדברת עם הילדה, מנסה להבין מה קרה שם, ואני רואה אותה בוכה. אני סוגרת את עצמי, מתקשרת אליו ושואלת, האם קרה משהו בגיל 13 להורים שלך? משהו שיפריד ביניהם. ואז היא מספרת לי שבגיל הזה היא גילתה שהאב בוגד בהם, שיש לו רומן, והיא גילתה את זה בבית. וזה גרם לפיצוץ בבית. ואז בעצם כל אחד מההורים לקח אותה והיה מספר את הסודות לילדה, והיא אגרה ואגרה הרבה רגשות בתוך עצמה. מה שאני עושה, אני לוקחת את מה שאני רואה, כמו שאני יכולה לקחת אותך עכשיו ולהגיד לך, בואי, נצא מהחדר. כן. לוקחת אותם ומוציאה אותם מתוך הגוף של עצמה. בקיצור, את מכשפה. לא, זהו, שלא. אם את מסוגלת לראות גופים אנרגטיים, התפייה, טוב, זה יעזור לה? נשמע יותר טוב. אם את מסוגלת לראות גופים אנרגטיים בתוך אנשים וחוויות שהם עברו שנים אחורה, אז יש פה איזה סוג של שמה שאני אומרת, קסם. שיש את זה בכולם. אני התאמנתי בזה כל חיי. למה? כי כשאבי נפטר, בגיל 2 חיברו, בגיל 8 חודשים הוא נפטר, קיבלתי המון אהבה ופינוק מהדודים שלי, ובגיל 2 אמא שלי התחתנה שוב. וחיברו 2 משפחות למשפחה אחת, כשחייתי עם עוד 6 אחים ואחיות. ומתוך המקום הזה, זה לא רק שאיבדתי את אבא שלי, איבדתי גם את אמא שלי. כי למעשה הייתה צריכה להעניק אהבה לכולם, והייתי הקטנה שלה, ופתאום כבר לא הייתי הקטנה שלה. לא יכולתי להגיד לה, אמא, אני רוצה שתרימי אותי עכשיו חצי שעה. הייתי צריכה למלא את החלל, ונוצר החלל, אני בטוחה שאתה מבין על מה שאני מדברת, שאף אחד לא יכול למלא אותו. כשמישהו בעצם נפרד ממך, ואתה לא מעכל את זה, אז זה בור, אני אומרת, בור שחור בתוך עצמך. כן. וכדי למלא אותו, מה שעשיתי, משכתי את אבא שלי, זיכרונו לברכה. והייתי חיה איתו, הייתי רואה אותו ומתקשרת איתו. ולא חשבו שאת זקוקה לטיפול בילדותך? אני לא אומרת את זה בציניות. אף אחד לא ידע. לא, קודם כל, אף אחד לא ידע. זה משהו שאתה חווה אותו עם עצמך. וחשבתי שכולם מדברים עם אנשים שחיים בעולמות עליונים. כן. אבל רק בגיל יותר מאוחר הבנתי. וגם הדודים שלי מאוד יכולים להגיד לי שקיבלתי מסר מיעקב, שזה היה אבי, שכך וכך. זה היה נראה לי הדבר הכי טבעי בעולם. ולה? לאמא שלי, גם. את יכולה לקבל מסרים, נגיד, עכשיו, מכל מיני אנשים שלא נמצאים איתנו? לא, אני לא מתקשרת עם אנשים שלא חיים בעולם. אני מתקשרת עם אנשים שחיים ומבריאה אותם. למה את לא חיה בישראל? כי את שיטת הריפוי אנחנו מוצאים בארצות הברית. יוצאת גם פה, אבל החזון שלי הוא לעקור את הסבל מתינוקות וילדים. כשילד אמרתי, יכול להיות בין 3 ו-33. והבנתי שזה לא יעזור אם אני אקח וירפא עוד אלפי ילדים, כמו שעשיתי עד היום. ולא יעזור צי של מטפלים. ההורה צריך לקחת חלק בתהליך הריפוי על מנת לעקור את הסבל מהילדים, מהילד שלו. ותביני שזה כל כך עמוק שאנשים יושבים בתוכנית אצלי, אנשים שבחיים לא עשו מדיטציה ולא רוחניים ולא יודעים שום דבר, אנשי עסקים נטו, עכשיו סיימתי את התוכנית. יושבת אישה שבאה בגלל שהילד שלה מנודה חברתית. ואני אומרת להם, בתוכנית לצאת מהבועה, למעשה אני מחברת אותם לתוך עצמם, שידעו לגעת בגוף האנרגטי ולנקות אותו. זו המטרה. יופי. אני שואלת אותם שאלה פשוטה. כשילד שלך סובל, אתה צריך לשאול את עצמך שאלה, מה אני צריך לתקן בחיים שלי, על מנת שהילד שלי יהיה בריא. זאת אומרת שאותו ילד מנודה חברתית עם אמא שלו, למשל, אני לא יודעת, תשנה משהו באורח חייה, אני מנסה לחשוב מה יכול להיות, תחושה של קורבנות ותסכול במערכת היחסים עם בן זוגה, אז הילד יפסיק להיות מנודה חברתית? יכול להיות, אבל ניתן דוגמה מוחשית, שיש תוצאות. לא ממציאה, כל מה שאני נותנת זה דוגמאות שעובדות. אז אני אומרת, היא לדוגמה, שאלה את עצמה אחרי שעשינו מדיטציה, שאלה את עצמה שאלה פנימית. מה אני צריכה לתקן על מנת שהילד שלי יהיה בריא? ומה שאלה לה, היא ראתה תמונה של עצמה בגיל 8. היא ראתה עצמה בגיל 8 שהם עברו דירה, ומילדה מקובלת היא הפכה להיות ילדה שהיא בודדה. היא אמרה לי, תשמעי, אני לא מבינה את הקשר בין מה שאני רואה לבין לבעיה של הילד שלי. אז אני שואלת אותה מה הבעיה של הילד, היא אומרת, תשמעי, הוא מנודה חברתית, ואני שואלת אותו בין כמה הוא, היא אומרת לי, בין 7.5. אז אני אומרת לה, את לא מבינה את הקשר? כן, זה באמת קצת... הילד, צריך להבין שזה חלק מהשיטה, הילד למעשה יכול לפתח בעיה דומה, או זהה לזאת שהייתה להורה שלו באותו גיל. ולמה? כי כמו שאמרת, בעצם הם משמשים כמו רדאר. הילד משמש להורה כמראה, שההורה יסתכל על המראה ויתקן את מה שהוא צריך בעצמו. אז יש לו עוד הזדמנות אחת לתקן מה שלא תקנו לו ההורים שלו.
ובעצם לעצור את החוליה הזאת. ברגע שהיא מתקנת את החוויה הזאת, איך היא יכולה לתקן אותה? היא כבר סיימה את גיל 8 מזמן. הרי החוויה נשארת בגוף, נכון? הנה, עובדה שהיא זוכרת אותה. היא זוכרת את זה. כמו שהוא זוכר בגיל 4, מה קרה עם אבא שלו. אז איך מנקים אותה? איך מנקים? חוזרים אחורה בזמן. היא חוזרת, היא יכולה לראות את התמונה. זה עלה מתוכה, היא עלתה. והיא משנה את הסרט. משנה את הסרט, זה יו. ואז היא משנה את התודעה שלה. איזה כיף זה לשנות סרט. זה כאילו לזכות בחיים. לדוגמה, מה אני ממליצה לאורי? מה אני ממליצה לו? אני אומר, הלוואי שהיינו יכולים לשנות גם באמת את הסרט. אז זה מה שאני אומרת. להפך, אנחנו יכולים למנוע את המחלות של הילדים שלנו. אם מלכתחילה נלך ונבדוק באיזה סרט אנחנו חיים. תבואו ותנקו. כן, ניקיון אני תמיד אהבתי. נכון. כשאת מנקה בגוף האנרגטי, את החוויית מנקה גם בתודעה. כן. מי שרוצה לשמוע עוד פרטים, המתנה להיות הורים מרפאים, זה גם ספר וגם... 3 תקליטורים. 3 תקליטורים. תודה רבה לך, חנית, באמת שבאת אלינו.